מחפשים משרד יוקרתי במחיר הזדמנות? ברוכים הבאים למגדל אייקון, הלב הפועם של מתחם הבורסה ברמת גן. אז למה דווקא כאן במשרדים שלנו במגדל אייקון? בואו תראו. כל משרד מגיע עם מטבח ושירותים פרטיים, הכל מתוכנן במחשבה על הנוחות שלכם ושל הצוות. הסביבה כאן פשוט מושלמת, מרכז מסחרי עשיר, בתי קפה מעולים בהישג יד, ובעיקר קרבה לרכבת שחוסכת זמן ומאפשרת נגישות מעולה לעובדים. בואו תראו את המשרדים שלנו. במשרדים שלנו במגדל אייקון תוכלו להרוויח מטבח יפהפה, נוח ונגיש. בואו תראו. והבונוס הגדול, כל משרד מגיע עם מרפסת פרטית. דמיינו לעצמכם פגישות עסקיות באוויר הפתוח, או הפסקת קפה עם נוף של תל אביב. עוד בונוס שלא תמצאו בכל מקום, שירותים אישיים לכל משרד, פרטיות מלאה וללא תלות במשרדים אחרים. תג נכסים מביאה לכם את המיטב. אנחנו יודעים למצוא בדיוק מה שאתם צריכים. התקשרו למספר שבתיאור למטה.